איפה עומר? בטח מחסל את הבופה, כרגיל. בסדר, דני, הוא גדל. הבופה פתוח? מה? גם אני גדל. בוקר טוב לזמרי הליווי הווינרים שלי. בוקר טוב. טוב. יום יבוא, תבינו איזה מזל נפל בחלקכם ככה ללוות את בת אל ברגע הגדול שלה. וגם של גל, כמובן, כמובן, מה זאת אומרת. מה, אנחנו מאחלים או משהו, או ש... לא, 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 לא היום. עשיתם עבודה כזאת מדהימה אתמול, שרציתי להגיד לכם שאנחנו בחופש. הספה מחכה לכם, חברים. די, די, נו, לימור, את גדולה. קדימה, תזדרזו, דאפי וספייס קבעו כבר 6 טיפולים. של הצוות יהיה כוח בשבילכם, קדימה, אפ אפ. קולטת איזה כיף שהגענו לפני כולם. כאילו, עם כל הכבוד למשפחת סופר, החגיגה נמשכת. הרבה רעש שהם עושים. נו, התגעגעתם אלינו? לא, לא התגעגענו בכלל. סתם, סתם. אלייך קצת. גריף, נו, מה, אין פה הגבלת גיל או משהו? וואו. זה בדיוק מה שהייתי צריך היום. כן, אה? זה כיף לראות סוף סוף אתכם בבני זוג שלכם. כן. חמוד דני, נכון? מאוד. גם תומר. איזה תומר? תומר, של יולי. עומר. מה אמרתי? כן. אתה בטוח שהכל בסדר? כן, מדוע? סתם. עד אתמול כאילו רצית כבר לעשות את המשימה ולעוף מפה לשקע שלך בספה. עכשיו אתה רוצה להישאר. לא יודע, פלא שזה חרפן את אימא. מה שקורה ביני לבין אימא זה בינינו, אז אל תתערב, בבקשה. אוקיי. גם אתם לא מדברים על הכל במשפחה. מהרגע. בוא פשוט נהנה מהסאונה, והכל בסדר ביני לבין אימא. לא, אני לא מאמינה שתכננתם לעזוב אותנו 3 ימים לפני הגמר. אתם לא אפויים. שקרה. משהו לא בסדר עם המשפחה הזאת. טוב, אנחנו כאן עכשיו, לא? כן, ומה, מה יקרה עוד 5 דקות, בתיה? אין לדעת. זה מה שיפה במשפחה שלנו. ומעצבן. ומרהיב. ובלתי, ועם זאת, מעורר השראה. אולי תפסיקו להציק לה. מלפני 5 דקות השלימה עם דודו, וסוף סוף היא נהנית קצת, ודי. ככה את נראית שאת נהנית, בתיה? כן, דפי, ככה בדיוק. ואפרופו נהנית, היום בערב, ערב באולינג ופיצה משפחתית. יש! לא, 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 רגע, רגע. אני רוצה להבין. רבתי עם בעלך וככה את משלימה איתו? כאילו מה, ערב באולינג עם ילדים? ופיצה. חצי זיתים וחצי פטריות. בקול הגדול. אבורט, בתיה, אבורט באול. מה, למה? לא, היא עוד שואלת למה. לא, אתם עבודה שלא נגמרת הזוג הזה. כי ככה לא משלימים, בתיה. את צריכה לקחת אותו לאיזה ערב רומנטי, סליחה, כן, אבל משהו כיפי, רק שניכם, בלי הילדים. ופיצה, חצי זיתים, חצי פטריות וחצי בצל ולחם שום. האמת שזה רעיון לא רע, דפי. היי, סאונה יותר אדירה. גם החמה. ו? שינוי בתוכנית הערב. איזה תוכנית? קבענו בערב עם הילדים? אה! באולינג, ברור. זהו, שבמקום הבאולינג, אתה ואני בדייט. דייט? כן. אנשים נורמליים יוצאים לדייט בבית מלון ומשאירים את הילדים בבית. אנחנו נצא לדייט בבית ונשאיר את הילדים במלון. תראו לך. כן? ברור. נשמע טוב. אוקיי, נסלח לך על חוסר ההתלהבות, כי אנחנו אחרי ריב. אני יודעת שלפעמים קצת קשה לך לעבור הלאה. כיאה אותי. טוב, אני אלך לארגן דברים ב-6 בבית. 6:00, אני שם.